בוקר טוב לכולם. הרבה אמהות שואלות אותי לאחרונה מתי הזמן הנכון להתחיל בגמילה. הרבה אמהות רוצות להתחיל בגמילה עכשיו כי הגיע קיץ, ועוד כמה חודשים מתחיל הגן וכדאי שהילד יגיע גמול. ועם זאת אני מבקשת ממך שתסתכלי על הילד שלך כדי לדעת האם הוא מתאים להיגמל. תחשבי כמה זה לא טוב לדימוי העצמי שלו אם הוא יתחיל בגמילה כשהוא לא מוכן. כמה זה לא נעים לפספס כל הזמן. כמה זה לא נעים לא להצליח. הרבה יותר חשוב ובונה זה להצליח במשהו שאתה מוכן לו. תחשבי כמה זה בונה ביטחון עצמי כשמצליחים. אני מבקשת ממך לשים לב לשני סימנים מעבר לגיל שלו. הראשון, מבחינה מוטורית והבנתית, לעשות שתי פעולות ביחד, כמו למשל, תביא את הכוס מהשולחן ושים אותה על השולחן במטבח. זה כמו, תבין שאתה צריך לשירותים, ואז תדע להתאפק, ללכת לשירותים, להוריד מכנסיים ותחתונים, ואז תוכל לעשות כשתשב או תעמוד. סימן שני וחשוב, ממש ממש, האם הילד רוצה? הוא מודיע שיש לו פיפי או קקי, וכשמורידים חיתול הוא עושה בשירותים. זאת אומרת שהוא מסוגל להתאפק ולשחרר כשהוא מחליט. זה שליטה על הסוגרים. תזכרי, הביטחון העצמי והדימוי העצמי שלו נבנה הרבה מאוד מההצלחות שלו. תסתכלי עליו ולא לפי לוח השנה. תבדקי האם הילד הספציפי שלך מתאים, מוכן ורוצה להיגמל. בהצלחה.